חזרנו, עכשיו הישג ישראלי ספורטיבי שכנראה לא שמעתם עליו עדיין. שלום אבי סלומון. שלום, שלום רב. ברכות. תודה רבה. אתה בן 32, עיוור, מעכשיו במקום השלישי באליפות אירופה. כמה מטרים רצתם בכמה זמן? רצתי 1,500 מטר ב-4.51. ציפית להגיע למקום השלישי, מדליית ארד? האמת היא שעשיתי הכנה מאוד מאוד קשה עם המלווים שרצים איתי לכל אורך השנה. והפעם רציתי מלווה בשם ליאור, בחור יוצא צבא, עדיין משרת בקבע. אני לא מכירה את שגרת המרוצים לעיוורים. המלווה חייב לרוץ לידך? כן, אנחנו קשורים ברצועת גומי שבשתי הקצוות שלה יש לולאות, ואנחנו רצים אחד לצידו של השני, כשבעצם המלווה הופך להיות העיניים שלי וגם שלו. והאחריות היא מאוד מאוד כבדה עליו. זהו, מדברים תוך כדי? המלווה חייב לדבר תוך כדי, משום שהוא בעצם הופך להיות העיניים שלי, אז הוא אמור לכוון אותי במהלך הריצה. הוא אמור להגיד לי אם יש פניות, קשת, אם נכנסים לישורת. אתה עובד במוזיאון הילדים בחולון, וגם מלצר במרכז נלגעת, ואתה אבא לילדים, בכל זאת אתה מתאמן בלי סוף, נכון? איך זה הולך ביחד כל זה? זהו, שבאמת אחד הקשיים שלי, לא שאני מתבחין, אני בן אדם שבאמת אוהב להשקיע במה שאני אוהב לעשות, ואני עושה את הדברים מפני שאני רוצה לעשות אותם. לכן אני קם ב4:30 לפנות בוקר, ומעט מאוד מהזמן אני ישן אולי שעתיים, שלוש, אבל זה השמחה שלי. אני מלווה בצוות מאוד מאוד גדול של אנשים טובים, ישראלים טובים, שמקנים לי בעצם את ההזדמנות להגשים חלומות. החלומות שלי הם לא גדולים ולא קטנים, אני אוהב להתמודד עם חלומות בהדרגה, כמו שעולים במדרגות לבניין, אז שלב אחר שלב. אז הנה, עשית עוד שלב. אתה מרצה לא מעט גם בפני בני נוער, מה המסר שלך, מה אתה אומר להם? המסר שלי זה שכולנו יכולים בעצם, לכל אחד מאיתנו יש כישרונות, יש יכולות, ותמיד צריך למצוא את הנקודת אור החיובית בכל אחד ואחד מאיתנו, משום שכולנו נולדנו כדי להשלים את העולם הזה, ולכן אני אומר, תסתכלו על החיים בדרך חיובית וטובה, כדי שתצאו מנצחים. האופטימיות שלך היא לא מובנת מאליה, אתה נולדת רואה, נכון? התעברת משנות הנעורים והלאה. היו לך הרבה תירוצים להרים ידיים ולא לרוץ לאולימפיאדות. נכון. בחיים לימדו אותי ההורים שגם כן הם עברו מסכת לא פשוטה, שכל דבר שאתה נקלע אליו זה בעצם בא מאת השם. אני אדם דתי, ולכן אני אומר לכל מי שרואה אותי ושומע אותי, שעברתי מסכת לא פשוטה, גם מבחינת עיניים, גם מבחינת החיים באופן כללי, אבל אני מסתכל על זה כאתגר, ואתגר זה משהו שצריך להתמודד איתו, ולא להתכחש ולא להסתיר אותו. אבי סלומון, תמשיך קדימה בכל המובנים. תודה רבה לך, בהצלחה. אני רק רוצה במילה אחת להודות לכמה אנשים ברשותך. כן. לצוות המלווים שלי, שמלווים אותי לכל אורך השנה, ולספונסרית שכבר למעלה משלוש עונות תומכת ונותנת כתף, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינת שיחות, קוראים לה ענת חרלאפ. זו אישה שמסייעת להמון המון צעירים וצעירות, ואישה מאוד מאוד פשוטה שעובדת מאחורי הקלעים. תודה אבי, בהצלחה. תודה ונשתמע.